מפכ"ל המשטרה נזף אתמול בראש יחידת להב 433 היוצא, ניצב רוני ריטמן, בעקבות החלטת בגץ בעניינו של הניצב שנחשד בהטרדה מינית של קצינה. מיד יהיה כאן עורך דינה של הקצינה המתלוננת, אבל קודם, שימו לב לגיבוי שמקבל היום ריטמן ממפכ"ל המשטרה לשעבר אסף חפץ, לשמוע ולא להאמין. קצין שאומר לקצינה הזוטרה ממנו, אם לא היית פקודה שלי, מה הייתי עושה לך? ותסתובבי כדי שנראה אותך מנהנת את התחת. והתקרית הזאת בחנייה שהוא מושך אותה או מצמיד את פיו לפיה, כל זה זניח? לדעתי כן. אם זו הייתה הבת שלך, גם היית אומר שזה זניח? נכון. כן? כן. מה היית אומר לה? תשמעי, הוא קצין מוכשר. היית אומר לה, הוא קצין מוכשר. לא אומר קצין מוכשר, אני אומר זה זניח, יש דברים כאלה בחיים, צריך להתנגד להם, אבל צריך לקחת אותם גם בפרופורציות, לא צריכים בשביל זה להיכנס למראה שחורה. וואלה. וואלה. האמת, הפתעת. אוקיי. עורך הדין חי ברל, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב, אמיר. עורך דינה של צדיק, הקצינה המתלוננת. האמת, דברים מדהימים ברעיון הזה של אסף חפץ. אני חושב שגם קלמן ליבסקינד וגם אסף ליברמן וכל מי שהזין לרעיון הזה נשאר ללא מילים. אני חושב שעצוב שאסף חפץ כנראה ייזכר בזכות הרעיון הזה לדיראון עולם. אני חושב שעצוב שעל שייך ייזכר בזכות הטיפול הנוראי שלו. או זהו, השאלה אם באמת, האם מדובר כאן באמת בדעה של מפכ"ל משטרה לשעבר, עם כל הבעיה המוסרית, כן, שעולה מהדברים האלה, או שהקו הזה שאומר כאן אסף חפץ, בעצם מאוד מאוד משרת את עמדת המשטרה ביחס לפרשה הזו לאורך התקופה? משרת את המשטרה זה בטוח לא, כי אנחנו כולנו רוצים משטרה טובה ונקייה. אני אגיד לך, אבל מה זה כן אומר? זה אומר, יצא המרצע מהשק בעצם, מודה אסף חפץ שקציני משטרה וניצבים ורבי ניצבים מטרידים מינית, ולא צריך לעשות מזה עניין גדול. תראה, מדהים מה שהוא אמר. כלומר, הגוף מגלה סלחנות, אתה אומר, כלפי מקרים כאלה? זה מתאים מאוד למה שריטמן אמר בחקירתו, אני מזכיר לך. הוא אמר, אני לא חרגתי מנורמות המקובלות במשטרה. כנראה שהוא צדק באמירה הזאת, אבל זה עצוב מאוד. אז הנה באה אתמול הנזיפה של מפכ"ל המשטרה, שאמרת את דעתך, גם הוא אמר, זה בא מתוך, כן, עם הרבה כבוד והערכה לניצב ריטמן, אבל תגובה ועמדה מעניינת של השר לביטחון הפנים שאומר ניצב ריטמן, ככל שזה תלוי בו כמובן בשר לביטחון הפנים, לא יקודם לתפקיד של ניצב אחר במשטרה. מה זה אומר? תראה, קודם כל, טוב שהשר ארדן התעורר והבין שהוא לא יכול להשאיר את ההחלטות בידי המפכ"ל, כי המפכ"ל הזה, מה לעשות, לא, צריך להסיר ידיו מהפרשה הזאת, הוא כבר באמת פסול מלגעת בה. אבל מה זה לא יקבל תפקיד של קידום? מה זה אומר? שהוא יישאר בתפקיד אחר במשטרה? אני רוצה להגיד לך, כל תפקיד אחר שהוא יהיה בו במשטרה, יחתים את התפקיד האחר ואת כל השוטרים שמשרתים שם. מדוע? כי הוא לא יכול להיות ראש להב 433 עם פסיקות כאלה של בגץ, אבל תפקיד אחר הוא כן יכול להיות, וזה לא משנה אם זה תפקיד מקדם או לא. דבר אחד ברור, לו היה מנסה היום ניצב ריטמן, עם הפסיקה שיש כנגדו בבגץ, להתקבל להיות שוטר מקוף במשטרה, הוא לא היה מתקבל. אז איך הוא יכול להיות ניצב בכל תפקיד אחר? אתה יודע מה? אתה יודע מה עשו לאפריים ארליך קרמשניט? כן. כשחושף השחיתות, הגיבור, נתנו לו איזה פרויקטור של חיזוי תאונות דרכים, משהו באמת משפיל, זה גם מצביע על מה שעל שייך מסוגל לעשות. בוא נדבר עורך הדין ברל. גם את זה ריטמן לא יכול לעשות. בוא נדבר עורך הדין ברל על צדיק, והיא מספרת היום, שמענו קטע שלה בחדשות ערוץ 2, על כך מנסים לחסל אותי, כלומר זאת הייתה האמירה שלה. מי מנסה לחסל אותה ועד כמה האיום הזה הוא מוחשי? תראה, לא, אנחנו לא מדברים פה על איום פיזי, אבל מה שעושים לה במשך כל התקופה הזו, ההשפלות שהיא עוברת, פעם אחר פעם, מכה אחר מכה, זה פשוט לגרום לה לא לרצות להמשיך. אבל אני רוצה להגיד לך, אם לא הייתה לי לקוחה כזו חזקה ואיתנה ועומדת על שלה ויודעת שהמאבק הזה הוא לא רק בשבילה, הוא בשביל כל השוטרות וכל נשות ישראל, כי המפכ"ל אלשיך לקח אותנו 60 שנה אחורה, כן, בנושא ההטרדות המיניות, וצדיק בולמת את ההידרדרות הזאת. הבגץ שהגשנו וזכינו בו בולמת ההידרדרות הזאת. אז היא חזקה מאוד, וכל מי שחושב
שהוא יצליח לשבור אותה בדרך זו או אחרת, צפויה לו אכזבה מרה. אז אני רוצה לסיום השיחה שלנו להראות לך תמונה. איך תופסים נשים במשטרת ישראל? אוקיי, תראו לנו בבקשה את התמונה. כתבנו לירן לוי הביא לנו אותה תמונה שהוא צילם בחדר שירותים באגף התנועה של המשטרה בבית דגן. תראה את השוטרת, איזה מראה, זה בשירותים במשטרת ישראל, בחדר שירותים באגף התנועה של המשטרה. ופנינו למשטרת ישראל, ביקשנו את התגובה שלהם, תנו לנו את התגובה של מרב לפידות, דוברת משטרת ישראל, הניסיון לייחס לקריקטורה בתא שירותים משמעויות כה מרחיקות לכת, הזוי ומופרך לחלוטין, נדמה כי רק הכתב שהשתמש בתא השירותים הצליח לייחס לציור סתמי משמעות כה רבה ממוחו הקודח, וכאן מגיע משפט המחץ, משטרת ישראל נוהגת ותמשיך לנהוג בכבוד ובהגינות בכל אדם באשר הוא, ומעניין איך השורה הזו מתיישבת עם התמונה הזו של איך נראות נשים בתוך תא שירותים של משטרת ישראל. תשמע, זה פשוט לא להאמין. ברגע שאתה חושב שראית הכל כבר ושמעת הכל כבר, יוצא משהו שהוא עוד יותר מופרך, אבל תראה את התגובות, זה לאורך כל הפרשה שלנו גם. תראה את התגובות של דוברות המשטרה. מה, אי אפשר להגיד זה מאוד לא ראוי, אנחנו רואים את זה בחומרה, מסירים את זה מיד. אי אפשר להוציא איזו תגובה נורמלית? מה אתם רוצים להוכיח פה? כן. זה לא ברור לי, באמת. נאחזים בציפורניים במה שמתרחש. ממש, זה מדהים. עורך הדין חי ברל, תודה רבה לך, שוב תודה גם לירן לוי. תודה. תודה.